לעשות היסטוריה שילמדו עליה בשיעורי אזרחות. מצב המדינה קשה מאוד, יש לנו פה מנהיג שעושה פעולות אנטי דמוקרטיות מדי יום. בני, אתה התרופה, אתה יכול לעשות היסטוריה, אנחנו מוכנים לתמוך בך, לעמוד פה יומם וליל, בגשם, בלילה, בקור, כי אתה מושיע את המדינה, אתה הדור הבא, אתה בזכותך, הבן שלי יגדל במקום טוב. חבר'ה, תודה רבה לכם. קודם כל אני מתנצל ומצר על החוסר הנוחות שיש, מפגינים למעלה, קבוצה יורדת למטה, זה חלק מה... אנחנו רגילים כבר 3 שנים. חלק מהסיטואציה. זאת הבעיה הקטנה שלנו. זאת הבעיה הקטנה, אבל בכל אופן, תודה רבה שבאתם. הנה, אני אמות ככה שתוכלי לצלם אותנו ביחד. כן, בדיוק. ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה. שבועיים לפני הבחירות אני יצאתי ואמרתי שיש לי תוכנית למיגור השחיתות במדינת ישראל, בתוכה כל החוקים שאתם דיברתם עליהם, ואני אעשה את כל מה שהחוק מאפשר לי והמציאות הפוליטית מאפשרת לי בשביל להבטיח שמה שאמרת עכשיו תומר יקרה. תמיר, סליחה. לא ליפול למלכודת של ביבי. עכשיו אנחנו נעשה את המרב שאפשר, מה שבעיניי נראה לי חשוב במיוחד שאתם תבינו, ושמה שנראה לי באמת חשוב, הוא הקורונה היא דוגמה למגפה או לבעיה שהיא לא מבחינה בין ימין ושמאל ואנשים אחרים ואנשים כאלה ואנשים אחרים. אנחנו בתחילתו של משבר, אני אומר לכם את זה כמי שנמצא באופוזיציה, לא כמי שנמצא בקואליציה. אנחנו בראשיתו של משבר. אני משוכנע ב1000% שאנחנו נדע להתגבר על המשבר הזה, גם בריאותית, גם כלכלית וגם חברתית, ואני אעשה את כל מה שאני יכול לקבל את הממשלה לידי במהלך המנדט שעומד לרשותי ולהבטיח את כל אותם חוקים שאמרתם, תמיר, בדברים האלה. עכשיו. ביום שני, בני ביום שני, בני 62 מנדטים יש לכם, בבקשה קום ותעשה מעמד, תחבר אמיץ. אני מבקש להגיד דבר אחד, בני. אבל לא יודעת את הדברים להשקיע, ולכן ביום שני, אנחנו פותחים את הכנסת, ואנחנו פותחים להעביר את החוקים האלה, וזה מה שאנחנו נעשה. מי זה בא? ראש הממשלה הבא. בבקשה אחת, אנחנו בדיוק סיימנו את פורים. במגילה כתוב שמרדכי אמר לאסתר לעת הזו נולד. אם את לא עושה עכשיו את תפקידך, מישהו אחר יעשה, ויותר מזה, עתיד עם ישראל תלוי בך. אנחנו היום נמצאים בבית החדש של מדינת ישראל, לא הרבה שנים, והוא יכול להתפורר. הקורונה היא מסוכנת, היא תפיל איקס אנשים. הסכנה שלא תהיה דמוקרטיה היא הרבה יותר גדולה. אני מתחייב לכם. עוד מילה אחת ברשותך. עוד מילה אחת בשופה. הסכנה של לעשות ממשלה עם כוח שהוא אולי לא כל כך פופולרי, זה יכול להזיק. אז זה נזק קטן, לטווח קצר, תקים את הממשלה, תעיף את מי שפועל נגד הדמוקרטיה, ואת תעשה מה שאתה רוצה, כולנו נהיה איתך. יש לך הזדמנות של פעם ב-2000 שנה להציל את המדינה הקטנה הזאת, שהיא בת 70 שנה. שום דבר ממה שנאמר כאן הוא לא מוגזם, אנחנו בצומת דרכים. אני חושב שזה ברור לכולנו, אי אפשר לשבת עם הנאשם. זה לא סביר, זה לא בר ביצוע, ואנחנו באנו כאן לעודד אותך ולתמוך בך. אני מעריך את זה מאוד, חברים, תודה רבה. זה דמוקרטיה לא רק ליהודים. מי זה הבא? ראש הממשלה הבא. אבל אתם לא נותנים לו לדבר. אני רוצה להעיר לתשומת לבך, הוא מוכין לך מוקש. הבחור הזה, הוא שנה אם תיתן לו לעשות, הוא יגמור לנו את המדינה. הוא יגמור לנו את המדינה. הבחור הזה יותר מסוכן מכל אדם אחר בעלי אדמות. אתה אל תאמין לו, כשהוא שואל שאלות הוא משקר. ברור. חבר'ה. דמוקרטיה לא רק ליהודים. מכיר את הספר השיווק של ביבי? מכיר. שדני ודיסלבסקי כתב? הוא מבקש אגב לפגוש אותך. הוא רוצה לעזור, הוא רוצה לעזור. חברים, תקשיבו. השבת עוד שנייה תצא ואנחנו חוזרים לעבודה. אני רוצה להגיד לכם שוב, תודה רבה שבאתי. אנחנו אוהבים אותך. תגידו גם לחברים שלמעלה, תודה רבה שבאתי. תודה שיצאת אלינו. תחזרו הביתה, שימו לעצמכם והכל יהיה בסדר. רק תבטיח לנו שיר אחר. רצים לשיר לך שיר סיום. כל העולם כולו יש את זה. חבר'ה, היינו אצל גנץ עכשיו, וביקשנו ממנו לעשות היסטוריה. לפתוח את הכנסת ביום שני, להחליף את אדלשטיין, ולהעביר את החוקים ש... מישהו עם כתב אישום לא יכול להיות ראש ממשלה, לא יכול לקבל מנדט להקים ממשלה, ואם הוא ישב 8 שנים ראש ממשלה, הוא לא יכול להיות יותר. וזה מה שביקשנו, זה מה שביקשנו מגנץ, גנץ מבין את המצב.
הסברנו לו שיש לו הזדמנות לעשות היסטוריה, והוא עוד אמר שזה מה שהוא הולך לעשות. אתם הולכים? לפתוח את הכנסת ביום שני, להעביר את החוקים נגד הדמוקרטיה, ועד הדמוקרטיה, חבר'ה, ונזכה שוב לחיות בארץ חופשי. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו, כל מי שנמצא כאן זה אנשים שיצאו מהבית עם הקורונה, עם הגשם, ובאו להילחם על החופש, להילחם על המדינה, להילחם על הדמוקרטיה. אתם אנשי חופש, כל מי שכאן, אתם לוחמי חופש, ומגיע לכם שנקדיש לכם את השיר הבא, כולם ביחד. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. כל העולם כולו גשר צר מאוד.